מצטרפת לארבע נשים אחרות שהעידו כי לוי תקף אותן מינית. המהומות האלה במצרים לא נרגעות, ובישראל ממשיכים לעקוב אחר ההתפתחויות, אבל מסתבר שיש גם מי שמרוויח מהמצב אצל השכנה מדרום בישראל. נמל חיפה יקלוט במהלך סוף השבוע שתי אוניות מחולה בנמל פורט סעיד במצרים, בדרכן ליעדים שונים ברחבי העולם. כעת, בעקבות המהומות ולאחר שלא התאפשרה כניסתן של האוניות לנמל מצרים, בחרה חברת הספנות להגיע לנמל חיפה ולפרוק כאן קרוב ל-2,000 מכולות שיומסו בשבוע הבא לאוניית קו גדולה, מה שבשפת הספנות נקרא שיטעון, בדומה לנמלי קונקשן בענף הטיסות. נמל חיפה, שבשנת 2010 רשם את שיא כל הזמנים בתנועת מכולות, רואים בשיטעון כדלת הכניסה לרשימת הנמלים המובילים בעולם, ואולי המצב במצרים יסייע גם הוא לרצון הזה. ולהיבט